ערב טוב לך, זוהר. שבוע טוב, יעקב. שבוע טוב גם לכם. אנו פותחים, כמובן, בנאומו אמש של נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, בנושא הסכם הגרעין עם איראן והתגובות אליו. כתבנו פרוסים בכמה מוקדים, שליחתנו באירופה, אנטוניה ימין, כתבנו בוושינגטון, נתן גוטמן, ראש תחום העולם הערבי, אירן זינגר, בחיפה, ובמודיעין, כתבנו המדיני, אמיר בר שלום. תחילה אליך, נתן גוטמן, בוושינגטון. הקונגרס צפוי להתחיל בקרוב בדיונים על שינויי החקיקה שמבקש טראמפ בעניין איראן. מה הסיכוי שהצעדים הללו שטראמפ מבקש אכן יעברו בקונגרס? כן, זוהר, הקונגרס אכן מקבל עכשיו את הנושא האיראני לידיו אחרי שהנשיא דונלד טראמפ הכריז אתמול שהוא אינו מאשר שאיראן עומדת בכללי ההסכם, אבל שהוא מעוניין להישאר בתוך עסקת הגרעין. הסיכויים, סבורים הרפובליקנים, הם לא רעים, לא רעים בכלל. ישנו רוב רפובליקני בשני הבתים. המנהיגות תציג בקרוב חקיקה אשר תבנה על חקיקה קיימת ובעצם תוסיף לה עוד נושאים שקשורים לאיראן, בהם עניין הטילים, עניין הטרור והמעורבות האזורית של איראן, המעורבות שארצות הברית רואה אותה כגורם שלילי. הדמוקרטים מזהירים שכל ניסיון להתעסק עם החקיקה הזאת רק יסכן את עתיד הסכם הגרעין ועלול להוביל לביטולו המוחלט, אבל הרפובליקנים כרגע לפחות נראים מאוחדים. זה לא אומר שהם יעבירו בדיוק את הגרסה שהנשיא טראמפ מבקש, אבל הם בהחלט עשויים להציג תוך כמה חודשים חקיקה חדשה שתתלה את הסכם הגרעין גם בנושאים האחרים מהן מוטרדת ארצות הברית. על נאומו של הנשיא והתגובות לו בכתבה הבאה. Today I am announcing our strategy, along with several major steps we are taking to confront the Iranian regime's hostile actions and to ensure that Iran never, and I mean never, acquires a nuclear weapon. אחרי חודשים ארוכים בהם הביע את אי שביעות רצונו מהסכם הגרעין, דונלד טראמפ מודיע, איני מאשר את ההסכם יותר. I am announcing today that we cannot and will not make this certification. We will not continue down a path whose predictable conclusion is more violence, more terror, and the very real threat of Iran's nuclear breakout. המילים תקיפות, המשמעות קצת פחות. הודעת טראמפ מעבירה את הכדור לקונגרס, אבל לא מבטלת, לפחות לא בשלב זה, את הסכם הגרעין. חברי הקונגרס מתבקשים כעת להרחיב את החקיקה כך שתכלול לצד נושא הגרעין גם סוגיות אחרות, בהן הגבלת תוכנית הטילים, מאבק בתמיכת איראן בטרור, מניעת התערבות איראנית באזור והפיכת ההגבלות על תוכנית הגרעין לקבועות. We got weak inspections in exchange for no more than a purely short term and temporary delay in Iran's path to nuclear weapons. What is the purpose of a deal that at best only delays Iran's nuclear capability for a short period of time? This, as President of the United States, is unacceptable. בטהרן, התיקונים והשינויים שמבקש טראמפ מתפרשים כניסיון להפר את הסכם הגרעין. בר אכסד איראן הם היש תעשיר נמצא בסך. ומרדום רוז ברוז דר מוגבל אמריקא מונסג'ם תרמש. מושק מה ברוי דפע אמאסט. ما همیشه مصمم بودیم برای دفاع و امروز مصممتر ما همیشه برای ساخت سلاح‌هایی که مورد نیاز ما بود تلاش می‌کردیم و از این پس تلاش مضاعف‌تر انجام خواهیم داد سلاح ما برای دفاع ماست و ما به دفاع و تقویت دفاعی خودمون ادامه میدیم צעד מעשי, אחד היחידים כרגע בתוכנית טראמפ, כולל הכללה של משמרות המהפכה האיראנים ברשימת הטרור של משרד האוצר האמריקני. The execution of our strategy begins with the long overdue step of imposing tough sanctions on Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps. The Revolutionary Guard is the Iranian Supreme Leader's corrupt personal terror force. and militia. זה לא אומר סנקציות מיידיות על כל הארגון, אבל בהחלט צעד מתגרה מאוד מבחינתה של טהרן. טראמפ אומנם לא פורש מהסכם הגרעין, אבל מבקריו טוענים שהצעדים שלו עלולים להוביל בדיוק לכך, לפירוקה של עסקת הגרעין. So basically for political reasons or for personal reasons, it's unclear which, he is basically throwing open the door to Iran's nuclear program one more time. I think that is very dangerous.
I think it has nothing to do about Iran and everything to do about Donald Trump. He seems to favor chaos at home and abroad on one topic after another. And this is one of the most dangerous ones. אבל בבסיס הרפובליקני אהבו את המסר. There's no Iran deal. It's a joke. Right. Here's a pro tip. You probably shouldn't deliver pallets of cash to a regime whose motto is like death to America. באירופה, השותפה להסכם הגרעין מרגישה כמובן נבגדת מהצהרת טראמפ. It is not a bilateral agreement. It does not belong to any single country, and it is not up to any single country to terminate it. אם הנשיא חיפש שבחים בעולם לנאומו, הוא היה צריך להרחיק עד לירושלים. I congratulate President Trump for his courageous decision today. He boldly confronted Iran's terrorist regime. הקונגרס הוא זה שיצטרך למצוא כעת דרכים להפוך את דרישות טראמפ לחוקים מבלי לגרום לתוכנית הגרעין להתפרק. וטראמפ מבהיר שלא ימתין לנצח. In the event we are not able to reach a solution working with Congress and our allies, then the agreement will be terminated. טראמפ החל את התהליך, יצא נגד הסכם אותו לא אהב מלכתחילה, שהושג על ידי ממשל קודם ממנו הוא מנסה להתנער. אבל היכן יסתיים התהליך הזה? לכך עדיין אין תשובה. נתן גוטמן, וושינגטון. אמיר בר שלום, כתבנו המדיני, אז ראש הממשלה נתניהו מברך את הנשיא טראמפ על מה שהוא מכנה צעד ראשון לשינוי ההסכם. בישראל כבר מתכננים את הצעדים הדיפלומטיים הבאים. עד כמה מאמינים בישראל שההסכם הזה יבוטל או ישונה? תראה, אני חושב שכולם מבינים שההסכם כרגע, לפחות בטווח הקצר, לא ישונה, אבל בישראל בהחלט מסתכלים על חצי הכוס המלאה מבחינתם, וחצי הכוס המלאה היא, קודם כל, מעלים את כל עניין איראן בחזרה לסדר היום הבינלאומי. יש שוב התמקדות במה שלא נכלל בהסכם, ולדעת ישראל מסכן את ביטחון ישראל, ואנחנו מדברים על משמרות המהפכה הטילים, ואולי הצעד הזה, כך מקווים בישראל, הוא למעשה יניע איזשהו תהליך, תהליך שיבחן מחדש על סמך צריך לומר, הנקודות האלה או התוכנית שאתמול הציג דונלד טראמפ, איזשהו תהליך מחודש בכל מה שקשור להתייחסות לאיראן, אבל לכולם ברור שלפחות בטווח הקצר ההסכם הזה לא ישונה. כאמור, בישראל מעדיפים להסתכל לחצי הכוס המלאה, ולפני שעה קלה גם ראש הממשלה מוציא עוד סרטון אחד שבו למעשה הוא אומר, אנחנו הצלחנו מחדש, הצלחנו לעלות מחדש את העניין האיראני לסדר היום העולמי. נאומו של הנשיא טראמפ והתגובות עליו עוררו מחדש את הדיון על הסכם הגרעין עם איראן. אמיר בר שלום על המצדדים בנאום, המתנגדים לו, והערכות על הפעולות שיינקטו בעתיד. נאום טראמפ אמש הוכיח שוב עד כמה עמוק הוויכוח הפנימי בישראל באשר להסכם הגרעין עם איראן. ההסכם הקיים הוא טוב בזאת שהוא מונע מאיראן שיהיה לה חומר בקיע ויכולת לייצר חומר בקיע, אפילו לפצצה אחת. בעוד 8 שנים או 10 שנים, הם חופשים לעשות מה שהם רוצים, וזה ממש הדבר שצריך לטפל בו עכשיו, ולא בעוד 5 שנים. זה הסכם גרוע מן הגרועים בעולם, אבל אי אפשר לבטל אותו, מהסיבה הפשוטה, שקודם כל ארצות הברית התחייבה. 2, כל המדינות שחתומות לא מוכנות להצטרף לביטול. ומה שיצא, אם הוא היה מבטל, ארצות הברית הנקלט למצב מבודד. לצד הביקורת המקצועית, גם הפוליטיקה הישראלית מהרה לבחוש שוב בעניין. באופן די ברור, זה התחלק בין קואליציה ואופוזיציה. ההסכם שנעשה הוא הסכם גרוע. ההסכם הזה מאפשר לאיראן להגיע לנשק גרעיני בהיקף גדול בתוך עשור. הדבר הזה מסוכן לא רק לישראל, אלא לעולם כולו. ולפיכך צריך לעשות כל מאמץ על מנת לעצור את זה. אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך. וללחוץ שיהיו סנקציות בעיקר בנושא הטרור. המצב שלנו ישתפר ככל שהם יבינו שיש מחירים לדבר הזה. אני מקווה שטראמפ יעשה גם את השלב השני ולא יסתפק בנאומים. השורה התחתונה מבחינת ישראל מאוד ברורה. טראמפ אולי הוציא כרטיס צהוב לאיראן, אבל נשאר עדיין בהסכם. יש לנו נשיא ארצות הברית שהוא ממש בלתי צפוי, שהוא משתמש בחשבון הטוויטר שלו להוציא דברים פשוט הזויים, שבטל על הסכמים שארצות הברית חתמה, וזה גורם לבלבול גם עם בנות ברית שלנו, גם עם יריבים שלנו, גם עם אויבים שלנו. זה מצב מאוד מסוכן. עדיין לא ברור מה הצעדים הבאים של ישראל, שללא ספק קיבלה אמש כתף אמריקנית חמה וכתף קרה מכל שאר המעצמות.
ועכשיו לאירופה, שם מצטרפת אלינו כתבתנו אנטוניה ימין מברלין. הנאום של טראמפ אמש הצליח לגרום ללא מעט חשש. מנהיגים רבים פרסמו הודעות, אבל מכל המדינות, דווקא צרפת היא זו שבולטת בחוסר שביעות הרצון שלה מהנאום הזה. כן, ערב טוב וזוהר. אז באמת, כמו שאמרת, בריטניה וגרמניה אתמול מסתפקות בהצהרה משותפת יחד עם צרפת, אבל דווקא צרפת לוקחת את זה צעד אחד קדימה. אמש מיד בתום הנאום של הנשיא טראמפ משוחחים בטלפון הנשיא הצרפתי אמנואל מקרו והנשיא האיראני רוחני. שיחת הטלפון הזו מתקיימת במשך דקות ארוכות. מדובר בשיחה מאוד נעימה שבסופה אפילו מוחלט כי אמנואל מקרו יבקר בחודשים הקרובים בטהרן. צריך לומר, אם הביקור הזה באמת יתממש, אנחנו מדברים על ביקור היסטורי של ממש, כי הפעם האחרונה שנשיא צרפתי ביקר בטהרן הייתה בשנת 1979. עוד הוחלט כי בשבועות הקרובים יצא לאיראן שר החוץ הצרפתי כדי להכין את הביקור הזה בין היתר. עוד בשיחת הטלפון שלהם מדגיש בעצם אמנואל מקרו את המחויבות הצרפתית ואת המחויבות של שאר המדינות האירופאיות להסכם הגרעין האיראני. הוא אומר, ההצהרה של טראמפ לא משנה דבר, וכמובן מפציר באיראן להמשיך ולקיים את תנאי ההסכם. עוד אומר מקורו, צריך להתחיל ולקיים דו שיח, מסע ומתן לגבי תוכנית הטילים הבליסטיים. ומקרו בשיחת הטלפון שלו עם רוחני אתמול גם התייחס לנושא שטראמפ אולי שכח להתייחס אליו אתמול, וזה סוריה. מקרו בעצם אומר לרוחני כי צרפת מוכנה לעבוד יחד עם טהרן כדי בעצם לגבש פתרון למשבר הפוליטי בסוריה. ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחר התגובות כאן באירופה על הנאום הזה של טראמפ. תודה רבה לך, אנטוניה ימין בברלין. ואירן זינגר, אנחנו אליך, ראש תחום העולם הערבי, מצטרף אלינו מהאולפן בחיפה. כיצד מתכוונת איראן להגיב על הנאום הזה של טראמפ במישור המעשי, להמתין, או כבר לנקוט צעדים משלה? זוהר, מי ששמע את הנשיא האיראני אתמול רוהני ואת הדברים שאומר היום שר החוץ זריף, מבין, בייחוד אחרי הנאום אתמול של הנשיא טראמפ, שהאיראנים בלחץ. גם אם טראמפ אתמול לא אמר בצורה מפורשת שהוא הולך לפעול נגד ההסכם או לבטל אותו, אפשר לחוש את הלחץ אצל האיראנים בכל מה שנוגע להתנהלות שלהם, להתבטאויות שלהם. האיראנים ינסו בימים, בשבועות, בחודשים הקרובים, להציג עצמם כמי שמכבדים את ההסכם, כמי שיודעים לעמוד עמוד בהסכמים בינלאומיים, ולהציג את האמריקנים, את הממשל האמריקני, את טראמפ, כמי שפועל כדי להפר הסכמים כאלה. אם איראן עד היום הייתה המבודדת, עכשיו היא תראה כמי שעושה את המעשה הנכון, וארצות הברית היא המבודדת. נקודה נוספת, לגבי העם האיראני, נעשה הבחנה בין האיראנים, העם האיראני לבין המשטר. לגבי העם האיראני, קשה מאוד לשכנע אותו שהממשל לצידו, כאשר הנשיא טראמפ חתום בעצמו על הגבלות הכניסה של איראנים לארצות הברית. ונקודה אחרונה שנוגעת לנאום אתמול של הנשיא טראמפ. הנשיא טראמפ השתמש אתמול בביטוי המפרץ הערבי ולא המפרץ הפרסי. זוהי פגיעה, זו השפלה של האיראנים, ולכן צפוי לנו לראות עוד הסלמה באימותים הרטוריים בין הממשל בוושינגטון לבין המשטר בטהרן. אירן זינגר, תודה רבה לך. אנחנו לסוריה, ולמה שנראה כמו סוף שליטתו של ארגון דאש במדינה. בעיר עראקה שבסוריה חגגו היום תושבים מקומיים את תבוסתו של דאש בעיר שהייתה לבירת המדינה האסלאמית. כוחות כורדיים מעריכים שבתוך כמה שעות השתלטו על העיר כולה. בינתיים, צבא סוריה והמיליציות הנאמנות לא הודיעו כי שחררו את העיר על מיידין לא הרחק מהגבול עם עיראק, גם זו נחשבת מפלה לדאש. דיווחו של ראש תחום ערבים, ערן זינגר. שלוש שנים המתינו לרגע הזה התושבים בעראקה שבצפון מזרח סוריה. לוחמות ולוחמים כורדים נכנסים לעיר ופוגשים את מי שהוחזקו שם כמגן אנושי. נשים, ילדים, זקנים. דאש אינו מראה עוד סימני התנגדות, והכוחות הכורדיים מעריכים שזה עניין של זמן עד שתושלם ההשתלטות. اليوم طلعت تقريبا شي 100 مدني يعني حررناهم الحمد لله طلعوا بخير سلامي وسلم حالهم كمان دواعش اليوم هذا شيء كثير منيح يعني ما ضل علينا شيء شوي نخلص شغله 10 ايام هي تخلص الرقم לוחמים של דאש נמלטו לכאן בחודשים האחרונים ממוסול שבעיראק. ובנסבה לדאש דלם יעני שעה תגריבן 200 ונסהם מעظمهم جاي يسلمون حالهم وضعهم سيئه لدرجه جاي يصيحنا من بعيد اني عندكم ما بدي شيء بدي بس اسلم حالي جاي نقول له تعال اشتباكات بكل النقط حاليا
يما الفردوس قاعد كل النقط بين اشتباكات وما تبقى هذيش كلها مطهره كل جيش احنا داير ما يدور ما فهم طويلهم احنا ما نشر تطويق كامل يعني. דאעש נחלש מאוד בחודשים האחרונים עקב התקיפות המסיביות מן האוויר במזרח סוריה. בדמה האחרונה דובח על הסכם שאפשר לאנשי דאעש להיכנע ולעזוב את העיר בלי מאבק. المبادرة هي لوجهاء وشيوخ العشائر في منطقة الرقة وبالتنسيق مع المجلس المدني لمدينة الرقة. نحن كقوة سورية الديمقراطية نتعاطى كملف إنساني ونمتثل لما يقرره شيوخ ووجهاء العشائر من حيث تخفيض حدة التوتر في بعض المحاور. اليوم نختم עוד פרק במאבק בארגון המדינה האסלאמי. ולמרות המפלה הסוחפת בזירות הקרב, הן בסוריה, הן בעיראק, עדיין מוקדם לקבוע שדאעש הגיע לקיצו. אצלנו יושב ראש מפלגת העבודה והמחנה הציוני אבי גבאי פוזל ימינה. הבוקר הוא התחייב שמפלגתו לא תשב בממשלה אחת עם הרשימה המשותפת הערבית. באירוע שבת תרבות בבאר שבע אמר גבאי, לפי התנהגותה הפוליטית של הרשימה הזאת, איננו יכולים לשתף איתה פעולה. אני עם הרשימה המשותפת, אנחנו לא נשב באותה ממשלה, נקודה. בסדר? שזה יהיה ברור. לא נשב איתם אותה ממשלה. אתה רואה את ההתנהלות שלהם, אתה רואה את ההתנהגות שלהם. אני לא רואה שום דבר שמחבר בינינו, מקשר בינינו, או שמאפשר לנו להיות באותה ממשלה איתם. מכאן לפתח תקווה, סמוך לביתו של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, שם מתקיימת בפעם הראשונה מאז אישור בגץ, הפגנה נגד שחיתות השלטון. כתבתנו מורן שכניק מצטרפת אלינו משם. על כמה מפגינים ומפגינות אנחנו מדברים הערב שם. אז בעצם היום עד כה הגיעו לכאן כ-300 מפגינים ומפגינות. זה לא עסיק, כבר ראינו הפגנות גדולות יותר, כבר ראינו הפגנות של כמה מאות ואפילו של 1,000 מפגינים ומפגינות שהגיעו לפה. אבל בכל זאת, התחושות כאן הן תחושות של ניצחון. לאחר הקביעה הדרמטית בתחילת השבוע של בגץ, נזכיר, בגץ קיבל את העתירה של מני נפתלי ושל כמה פעילים נוספים, וקבע שלא צריך רישיון של משטרת ישראל כדי לקיים את ההפגנה פה, ושהמשטרה לא יכולה להגביל את כמות המשתתפים והמשתתפות. ואכן התרגלנו לראות בדרך לפה מחסומים, התרגלנו לכוחות השיטור הכבדים שנמצאים פה, אז ההפגנה עדיין מובטחת, עדיין יש כוחות של משטרת ישראל, אבל לא ראינו את המחסומים בדרך, הם נעלמו מפה, אין חסימה של כניסה לאזור כיכר גורן כאן בפתח תקווה. כמו שדווח אצלנו בתחילת השבוע, בגץ בעצם אומר שאף אחד לא חסין מביקורת, גם לא היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. נזכיר, ההפגנות הן לא בדיוק מול הבית של מנדלבליט, אלא סמוך אל הבית בכיכר גורן, הוא גר באחד הרחובות הסמוכים פה. אבל הקריאה שיוצאת מפה כאמור היא קריאה של ניצחון. ניצחנו במערכה מול המשטרה, ועכשיו הגיע הזמן לנצח בקרב על השחיתות השלטונית. תודה רבה לך על הדיווח הזה מפתח תקווה. אנחנו לתל אביב, שם חשד לאונס קבוצתי הלילה. שלושה בני 18 נעצרו בחשד לאונס צעירה בת גילם במסיבה שנערכה בלופט בעיר. עם הגשת התלונה עצרה המשטרה את השלושה ולקחה אותם לחקירה. בתום החקירה הוחלט כי הערב הם יובאו לבית משפט השלום בתל אביב לדיון בערכת מעצרם. יומיים בלבד אחרי הכרזתה של ארצות הברית שתצא מאונסקו וההודעה שגם ישראל שוקלת בדעתה לנקוט צעד דומה, נבחרה אמש לארגון מנכ"לית חדשה. אודרי אזולאי, יהודיה ממוצא מרוקני שגברה על המועמד הקטרי ברוב של 30 קולות לעומת 28. לי השתואר גלעד על האישה שתנסה לאחד מחדש את ארגון האום לתרבות, חינוך ומדע. ווט פור מדאם אודרי אזולאי, פרנס טרונט. אודרי אזולאי, פוליטיקאית צרפתייה, יהודיה ממוצא מרוקני ולשעבר שרת התרבות של צרפת, נבחרה אתמול לתפקיד מנכ"לית אונסקו. La première chose que je ferai sera de m'attacher à restaurer sa crédibilité, la confiance des États membres, son efficacité, afin qu'elle puisse agir, parce qu'elle est la seule à pouvoir le faire de façon durable sur les enjeux qui sont ceux de notre monde. אזולאי, בת 45, גברה אמש על המועמד מקטר, חמד אבדול עזיז אל-קוואري. אם תאשר העצרת הכללית של הארגון את בחירתה בחודש הבא, תחליף את המנכ"לית הנוכחית אירינה בוקובה הבולגריה, שהארגון בראשותה הביא להודעת ארצות הברית וישראל כי הן מתכוונות לפרוש מהארגון. Et dans ce moment de crise, je crois qu'il faut plus que jamais s'impliquer dans l'UNESCO, la soutenir,
chercher à la renforcer et à la réformer et non pas la quitter. אז אולי נולדה למשפחה מיוחסת. אביה, בעל קשרים לישראל, הוא היועץ למלך מרוקו וחבר בפורום הים תיכוני של מרכז פרס לשלום. היא עצמה למדה בצרפת ובבריטניה והתמחתה בתחום הטלוויזיה והתקשורת. היא יצאה במשך שנתיים לנשיא פרנסואה הולנד ומונתה להיות שרת התרבות של צרפת בממשלו של מנואל ולס. היא גם ביקרה איתו בישראל. בירכתי אותה בברכת הצלחה מנומסת. הייתה מאוד חביבה. טיבלה את השיחה במילים בודדות בעברית. דיברנו על הצורך כמעט שהוא אינטרס של כולם, אולי למעט מדינות מסוימות, לתקן את מה שקורה, לנסות לאחות את הקרעים. רבים תולים תקוות בבחירתה של אזולאי שאולי תצליח לשמור על האמריקנים כחלק מהארגון. אין להם כוונה לשנות את ההחלטה בזמן הקרוב. אנחנו צפויים לתקופה ארוכה של כן, של דיונים, של שיחות, בין מזכירות הארגון, המנכ"לית החדשה, האמריקאים, אני מניח שגם אנחנו הישראלים נהיה מעורבים בכך ומדינות אחרות נוספות, כי בסך הכל כולם רוצים להעלות את הארגון הזה מחדש על מסלול של עשייה מקצועית. במשך שנים נמנעה אז אולי מלהביע עמדות פוליטיות נחרצות, ואולי בשל כך גם נבחרה על התפקיד. עכשיו, רגע לפני שארצות הברית וישראל פורשות, לא ברור אם תצליח או תנסה כלל להשאיר אותן בארגון. השבוע נשדר בחדשות השבוע סדרת כתבות חדשה, הקרב על הצבא. הסדרה של שני חזיזה וריאד אלי תעסוק בשורה של סערות בשנים האחרונות שבמרכזן עומד צה"ל, פעם סיעה קונצנזוס. מתפילות לפני יציאה לקרב, דרך שילוב תכנים דתיים ועד לפרשת אלאור עזריה. הנה קטע מהפרק שעוסק בוויכוח סביב שירות הנשים. זה לא התקבל כל כך בקלות בקרב המשפחה, אפשר להגיד. אבל המשפחה כן היה להם קצת קשה. בסופו של דבר הם אמרו לי, דרך אצלך, תעשי מה שטוב לך, אנחנו את הקושי שלנו נשמור בפנים ונאגור, העיקר שלך יהיה טוב. וכן, ככה זה ההורים היה להם קשה, אבל הם נשכו שפתיים, ואמרו מה שעושה טוב לבת שלי, זה מה שחשוב. מה היה החשש? שגיוס לצבא ירחיק אותך מהדת, יערער את האמונה? פשוט אמרתי להם, אמא, אבא, אני דתייה, וזה מי שאני, ושום דבר אחר לא ישנה אותי. את הדתייה היחידה בגדוד? לא, מה פתאום. יש עוד המון המון בנות דתיות שכבר קודמותיי יכולות להעיד שהקושי הזה הוא לא מתחיל אצלי, הוא כבר מלפני. זה מה שעושה את כל החיים האלה לקצת מורכבים. ואיך זה להיות בת דתייה בסביבה שהיא גם גברית יחסית? את נמצאת עם בגדוד, לוחמת, גם גברים, גם נשים. בסופו של דבר, אנחנו נלחמים כתף על כתף. זה כל המטרה שלנו פה, זה לאחד בין... אז את לא שומרת נגיעה כתף אל כתף. אנחנו אלה שפוצים, בסדר? אנחנו מחליפים את בית דרכי סטק, את א' דרכי סטק. יש? יאללה, בואי ציום. קדימה, קישור קו. הקושי המסיבי שלי פה בצבא זה השבת, על לשמור על קדושת השבת. אם זה בסיורים שאתה צריך לנסוע בשבת, ואם זה בלכתוב כל מיני פקודות בשבת, אבל ככה זה. השבת פה היא דבר שהוא... קצת מועד לפורנות, אבל המטרה היא האיכות המבצעית ושצריך לשמור עליה. אז לא מצליחים לשמור שבת כהלכתה. לא, כהלכתה אין מה לעשות, זה הצבא, במיוחד זו הלוחמה, זה הקרבי. 3 שנים מתוך כל החיים המדהימים שיש לי של לשמור את שבת במלואה, אז זה קדושה אחרת, בוא נגיד ככה, לשמור על הארץ הזאת. סדרת הכתבות הזאת תשודר החל ממחר בחדשות הערב. אנחנו לפינת הארכיון השבועית, הפעם אורי לוי חוזר 31 שנה ומביא את סיפור נפילתו בשבי של הנווט רון ארד. 31 שנים עדיין אין מידע ממשי על גורלו. בעוד יומיים זה כבר 31 שנה. ישי אבירם, הטייס, רון ארד הנווט, נאלצו לנטוש את מטוס הפנטום, איתו תקפו מטרות מחבלים באזור צידון. הטייס חולץ על ידי מסוק ישראלי, רון ארד נפל בשבי ארגון עמל בלבנון. שנים ארוכות של ניסיונות להחזירו לא צלחו. הנה הכתבה ששודרה במבט בערב הנפילה בשבי. הכתב הצבאי אז, משה שלונסקי, הוא מספר על תחילתו של סיפור קשה שמעולם לא הסתיים. הנה. מטוס הפנטום נפגע בשעה 4:30. לא ברור כיצד הוא פעל, ככל הנראה לא בטיל SA-7. המטוס התרסק סמוך לכפר הנוצרי מקדושה ממזרח לצידון. המחבלים באזור, פלסטינים ואנשי עמל, החלו לכוון משם לעבר שני הטייסים שנטשו את המטוס. המרחק בין המחבלים לטייסים היה כקילומטר.
הם ירו אש מנשקה לעבר הטייסים בשעה שאלה היו עדיין באוויר, ובמקביל סגרו לעבר המרחק. זהו מצנחו של הטייס השני. הטייסים צנחו בלב אזור רווי מחבלים. יש כאן ריכוז מחבלים של הפלסטינים, אנשי ארגונו של ערפאת ומתנגדיו, שהקימו מחנות בפאתי צידון. מדרום זהו אזור בשליטת עם הלשי, ולהם מאות לוחמים. בתוך צידון פועלת מיליציה סונית בהשראה פלסטינית והשפעה סורית. כל הגורמים הללו מבקשים להגיע ראשונים למקום כדי לשים ידם על הטייסים. ברור להם כי מי שיצליח לעשות זאת, יחזיק בידו קלף מיקוח מול ישראל ומול הארגונים האחרים. כך משה שלונסקי, מאז אמצע 1988 אין מידע על גורלו של רון ארד. עסקה בניסיון לשחררו נכשלה. הוא בחזקת נעדר כבר 31 שנים. עד כאן לערב. ג'ושוע בויל וקייטלין קולמן חזרו אתמול עם שלושת ילדיהם לקנדה אחרי שהוחזקו 5 שנים בשבי באפגניסטן. אחת מבנותיהם נרצחה בשבי, קולמן נאנסה פעמים רבות בידי שוביה, ובויל מספר היום בפעם הראשונה על הרגעים הקשים. לי השתער גלעד על הסיפור הקשה שמעלה גם לא מעט תהיות. אחרי 5 שנים בשבי באפגניסטן, ג'ושוע בויל, אשתו קייטלין קולמן ושלושת ילדיהם שנולדו בשבי חזרו סוף סוף הביתה. It will be of incredible importance to my family that we are able to build a secure sanctuary for our 3 surviving children to call a home, to focus on edification and to try to regain some portion of the childhood that they have lost. בויל וקולמן נסעו לטייל באפגניסטן בשנת 2012 כשהייתה בחודש השביעי להריונה. הם נחטפו בידי רשת חקני המזוהה עם הטליבן והוחזקו בשבי בתנאים קשים באיומים ואלימות, ובמשך השנים ביקשו שמישהו יבוא לחלץ אותם. Donald Trump, they want money, power, friends. You must give them these things. They will execute us, women and children included, if the policies of the Afghan government are not overturned, either by the Afghan government or by Canada somehow, or the United States. במבצע של ממשלת פקיסטן ומידע שסיפק המודיעין האמריקני, חולצה המשפחה השבוע תחת אש כבדה מידי השובים. אתמול הם הגיעו לטורונטו ובויל גולל בפעם הראשונה לפני העיתונאים את מה שעברו. The stupidity and the evil of the Haqqani networks, kidnapping of a pilgrim and his heavily pregnant wife, engaged in helping ordinary villagers in Taliban-controlled regions of Afghanistan, was eclipsed only by the stupidity and evil of authorizing the murder of my infant daughter. בקול בטוח וחזק הוא סיפר שלא נענה להצעות חוזרות ונשנות מצד החוטפים, והם גרמו למשפחתו לשלם על כך. The subsequent rape of my wife, not as a lone action by one guard, but assisted by the captain of the guard and supervised by the commandant Abu Hajar of the Haqqani network. תרחיש הבלהות הזה נגע כמעט בכל האמריקנים, אפילו בנשיא ארצות הברית שנוהג לבקר את פקיסטן על שהיא מסייעת לטרור. I want to thank the Pakistani government. I want to thank Pakistan. They worked very hard on this and I believe they're starting to respect the United States again. לסיפור הזה אולי יש סוף טוב, אבל עולים ממנו לא מעט סימני שאלה. בויל טוען שנסע לאפגניסטן כדי לסייע לנזקקים, אך לפי הרשויות הוא בכלל נסע לטייל. כשחולצו, הוא סירב לעלות למטוס הצבא האמריקני ולא הסכים לדרוך על אדמת ארצות הברית. גם נישואיו הקודמים מעלים תהיות, שכן אחיה של גרושתו נאסר בחלק גואנטנמו על שהיה משוייך לארגון אל-קאידה, וגם מה היה לאישה בחודש השביעי להריונה לחפש במקום כמו אפגניסטן? חשד לשני מעשי רצח אמש בדרום הארץ. בקריית גת נדקר למוות גבר כבן 40 בדירה ברחוב רחבת הר הזיתים, וגבר בן 56 נעצר בחשד למעשה. המשטרה סבורה כי השניים הכירו זה את זה. בערערה שבנגב נורה למוות סמרה אבו ערר כבן 48 במהלך קטטה בין שתי משפחות. לא נמסר על מעצרים. אנחנו לתחזית מזג האוויר, מיד אחרי החסות. התחזית משודרת בחסות. מייבש כביסה עם פתח עליון? מייבש כביסה גאון עם פתח עליון. זיו. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. מחר תהיה ירידה קלה בטמפרטורות בצפון, ייתכן טפטוף. מחרתיים ייתכנו גשמים מקומיים. מיום שלישי, עלייה במידות החום.